חשוב להגיד. מה? תגידי. מה? נרשם לערוץ, לעשות סאבסקרייב. תירשמו לערוץ. תעשו סאבסקרייב. אוזין עליו. אוזין עליו. אז הנה עליו. אוזין עליו. על מה אנחנו נדבר היום? אנחנו תציגי את נדבר עליהם על הנושא. משהו שאני הכי אוהבת בעולם. כן. איך הכרנו? How we met. How we met. How we met. ראינו שהרבה זוגות עושים ועשו את זה. ואנחנו גם רוצות לספר את הצד שלנו בסיפור. ובכלל, אנשים צריכים להכיר כן. מי אנחנו. Work baby, work baby. נכנסתי לאתר שנקרא אוקיי קיופיד. אני הייתי רשומה בו כבר לפני. אני הייתה רשומה בו כבר, ואין כל כך דרך להכיר בנות, אלא אם כן תצאת למסיבת לסביות, ואז זה בום, צבום, צבום. והמוזיקה שאנחנו פחות מתחברות. פחות אוהבות. ויש את האולסטאר, שהפסיקו לעשות, לא היה יודעת. פעם. היה קצת. קשה למצוא בנות, בקיצור. את לא יכולה ללכת ברחוב ולהגיד, גיידר, גיידר, לסבית. למרות שלך יש גיידר מעולה. יש לי גיידר מעולה, אנחנו נדבר על זה. אז אמרתי, טוב, בוא נשוטט לנו ונשחק לנו באוקיי קיופיד שוב. לא היה שם כלום, אין מציאות, תודי. נכון, אני גם לא כל כך נהגתי לכתוב לאנשים. אם מישהו כותב לי, סבבה, אבל אני בעצמי לא כתבתי. ופעם אוקיי קיופיד לא היה צריך לעשות לייק ולייק כדי לכתוב הודעה. הפעם היה לכתוב לכל מי שאת רוצה. מסתכלים על תמונות, מסתכלים על ואז תוכן. פתאום אני משוטטת כזה, משוטטת לי באוקיי קיופיד, ופתאום אני רואה מישהי שיש לה שיער ירוק. כזה? כן, ממש בול ככה. היה לי כזה? ארוך? ומה אני כתבתי לך? איך קראו לי? עוזי זולטק. מקורי! ואז כתבתי לך. כן. Nice haircut and color. מה ענית לי? לול, you too. Where are you from? התחלתי לדבר איתה באנגלית כי חשבתי שהיא... אני כתבתי לה באנגלית. זהו, אז לא הבנתי. תל אביב and האנגלית you? שלי עילקת. morning. גבעתיים. אני כותבת לה גבעתיים, סמיילי. morning, yes. So. ואז אני כותבת לה, so why in English? אם היא כותבת לי תל אביב. אני לא ידעתי. כתבתי לה, אפשר גם בעברית. כי באתר הזה אי אפשר לדעת. איך עובר הבוקר, בוקר בגבעתיים. כתבתי לה סאקס. הלכתי בכוח לעבודה. כולם לא עובדים. חככה. למה זה היה חג כלשהו? זה היה פסח. חול המועד לדעתי. אני עושה הרבה, נכון? כן, עשית הרבה. רגע, אז הלכתי בכוח לעבודה, כולם לא עובדים, ורק אני כן, אבל הזמנתי טיסה לרומניה, ייי. אין לך, יש לך פייס? כי אי אפשר לדעת אם הבן אדם שאתה מדבר איתו, זה באמת הבן אדם שאתה מדבר איתו, אז צריך לחפור לו לעומק כדי לראות על מי מדובר. ומה כתבתי לך? טיסה לרומניה להיום? טסתי מתישהו לעיר הזו עם שם מוזר, קלוג' נפוקה. איך? קלוג' נפוקה או משהו כזה. איפה את מביאה את זה? זו עיר, זה עיירת 5 נופש. דולר? זה עיירת נופש. זה היה $5? לא, זה לדעתי 30. דווקא כולם עובדים היום, אני אישית בחופשת מחלה ויושבת בבית. אבל אף פעם לא הייתי בבוקרשט. את מרומניה? אני כותבת לה, נופ, אמנם נראית, אבל חצי רוסיה, חצי פולניה. נולדתי כאן, אני פשוט רוצה חופש, וזה זול ויפה, ו3 שעות טיסה, אז כיף. מה יש לך? כי אמרה שהיא לא... שאני חולה. היא לא מרגישה... סתם התקררתי, כבר מרגישה יותר טוב, אבל הייתי עצלנית מדי ללכת לעבודה. כי גם כך יש לי אישור מחלה. גם כך! מה את עושה? מה את עובדת? זאת אומרת עובדת? כן, אני קמתי המנוזלת טיפין. אני כתבתי שאני חולדת הייטק. מה את עושה? אני חולדת נדל"ן. אני חולדת נדל"ן, זה מה שכתבתי לה, אוי ויי. וזמרת. זמרת? מה את שרה? ולפי המראה, פלוס כינוי, אני יכולה לנחש שזה שילוב בין רוב הלפורד לבין דור פש. אז ראיתי שיש לי פה בחורה עם עניין. אבל את לא ידעת בכלל מי. אבל ידעתי מי זה דורו. דור פש? כן.
ואז הבנת, אופה... בכלל, נינה היא אנציקלופדיה מוזיקלית מהלכת. או בכלל אופרה. ופה נסחפתי. לא, את אמרת שאת שרה רוק אלטרנטיבי, תעשי גוגל. אמרתי, אוקיי, בחורה אומרת לי, תעשי גוגל, יש עליה ויקיפדיה. מה את רוצה להגיד לו? מה? טוב, הייתי קרובה לפחות. ואז באמת הלכתי ליוטיוב וראיתי קאבר שלך למדונה, לדעתי. איזה שיר? פרוזן? הנה. בדיוק ראיתי קאבר למדונה. פרוזן. אהוב עליי. אני גם אוהבת את השיר הזה ואת מדונה בכלל. את לא נותנת לי לדבר. כי אני כתבתי כל הזמן. יש פה כיתובים שלי. היא תופעה, את כתבת. תני לי. בסדר, אפשר, זה מסתיים עוד שנייה. אבל למה אתה עושה את הדיבוב של מה שאני צריכה להגיד? ליתר דיוק. אני אמרתי שאני מתעלת בגיטרה חשמלית. תני לי! וואי, ויש לה קטע גם שאי אפשר לגעת בטלפון שלה, אי אפשר להחזיק אותו, כאילו מה יקרה? מה יקרה? וואי, זה מחרפן אותי. היא מחזיקה אותו כאילו, אין מחר. כל המאהבות שלה עכשיו, זה, מלא הודעות, צ'ופ. טוב. פרוזן אהוב עליי, חס וחלילה לא דיברנו. מספיק, לא צריך להקריא הכל. כיסחנו לו את הצורה לשיר. את מנגנת? לא צריך להקריא. את מנגנת? מה? או שאנחנו מקריאות או שאנחנו... לא הכל, חלק. לא רוצה. מספיק. אמרתי לך שגם אני התחלתי ללמוד גיטרה. עוזי? מה? לא, אני לא רוצה. מספיק. לא, או שאנחנו מקריאות או שלא. לא הכל. כן הכל, איזה נקיטת, וואו! זה לא עולמה של נינה. אני לא יכולה שאת מחזיקה את הטלפון, אני רוצה. יו, איזה בעיה נפשית. קשה. לכי תבדקי את זה. אבל מקריאות ביחד. לא צריך יותר. לא רוצה! זהו, מת נגמר, אז בוא נסיים את זה. מה יש לך? נו, זה לא פייר מה שאת עושה עכשיו. עושה אווירה לא נעימה. החלטנו שמקריאים, אז תראי המצלמת התמונה. שיראו מה ראיתי. לא רואים. ככה ראיתי, ולא הבנתי אם ילדה קטנה, ילדה חמודה, רזה, מה הקטע שלה? אבל כל יום, אחר כך המשכנו להתכתב בעצם בפייסבוק. וזו ההודעה האחרונה באוקיי קיופיד. כן, אבל מה היה כתוב לך באוקיי קיופיד? לדעתי זה היה כתוב לי באתר אחר, אבל... לא, גם באוקיי קיופיד. שאני אלמנה, שמנה, מתחת לממוצע הכנסה. מתחת לממוצע. היה עוד משהו. מה? דת אחר. כן, כאילו כל דברים ש... אולי תשימי משקפיים, את לא רואה. את לא רואה. דברים שמישהי אחרת זה היה כתוב לה, אני חושבת שהייתי הייתי ממשיכה הלאה. כל פעם אמרנו שאנחנו ניפגש וכל הזמן דחיתי אותך. כן, אפשר להגיד. דחיתי אותך. אמרתי לעצמי שאני לא אזמין אותך יותר. יותר מדי עבודה, אני מתנצלת. אז בחרתי שלא לבוא, נראה לי. כן. מתי כן נפגשנו בסוף? ואז זהו, הפסקת להזמין אותי. אבל המשכנו לדבר בפייסבוק. ואז אמרתי לך, למרות שהיה לי כאבי מחזור רצח, כאבי בטן נורא. אמרתי לך, יאללה בואי ניפגש בבית קפה ליד הבית שלי בגבעתיים. טם טם טם. אני מתל אביב לא יצאתי לטייט, זה יותר רחוק בנסיעה באופניים, איזה רבע שעה נסיעה, גג. קמתי בסוף, אמרתי, טוב, אם היא לא מרגישה טוב, אז לא נוציא אותה לתל אביב. ובואי ניסע לעיר של הקשישים. האמת שזה עיר הלסביות, מסתבר. מסתבר, רמת גן וגבעתיים, כן. אפשר לספר גם על הישבן שלך שעלה במדרגות. נכון. מתי זה היה? נכון, מתי זה היה. פעם הראשונה שראית אותי, חיכיתי לך באופניים, לא, אבל זה בפרק הבא. כן, אבל זה כאילו... מה חשבת? בפרק הבא.